NMF, מלכודת ללכידה המונית של זבוב הפירות הים תיכוני וזבוב הזית. זבוב הפירות הים תיכוני הינו מזיק הסגר בעל תפוצה עולמית אשר מטיל את ביציו בפירות ומסב להם נזק רב. הנזקים מתבטאים בעקיצות על גבי הפירות וריקבון, דבר אשר מהווה מכה קשה לחקלאים. בכדי להתמודד עם הבעיה, חקלאים נעזרים בריסוסים רעילים שאינם ידידותיים לסביבה ולאדם. פתרון זה הינו יקר ולא יעיל לאורך זמן, ולכן צריך לרסס פעמים רבות. לכן פיתחנו בשחם גבעת עדה את מלכודת הזבובים NMF. המלכודת ידידותית לסביבה, מאושרת לגידולים אורגניים, ואפקטיבית ללכידת זבוב הפירות וזבוב הזית. פתרון יעיל לאורך זמן, אשר מפחית את אוכלוסיית הזבובים לאורך כל השנה. אני חקלאי מאז שנולדתי. אני מגדל רימונים, אפרסמונים, ענבים, אפרסקים, זיתים, תפוחים. אתה בא לקטוף, אתה זורק הרבה פרי על הרצפה, אתה רואה עקיצות, אתה אומר, אבל ריססתי. זה הבקבוק, ממש פשוט. זה נותן המון ביטחון. וזה לוקד כל הזמן זבובים 24 שעות. וזה מפחית הרבה את הריסוסים, וזה חוסך כסף. המלכודת בנויה מבקבוק בנפח 2 ליטרים עם פקק, מתלה ו-34 גרם אבקת פיתיון. בכדי להכין את המלכודת לפעולה, יש למלא אותה ב-1.2 ליטרים מי ברז. לאחר המילוי, יש לסגור את הפקק ולתלות את המלכודות על עצי הפרי בגובה 1.5 מטר ובפיזור מרבי של 10 מלכודות לדונם. המלכודת הינה לשימוש רב פעמי וניתן למלאה כל שנה מחדש באבקה ומים. NMF